כל הצלחה של האדם בעולם הזה זה כיבוד הבאים. ההורים אמרו לי שהם מרגישים שהם אוויר בבית. לא רק שהם מרגישים שהם אוויר, גם אם ינסו להגיד משהו יקבלו צעקות, אוויר שצועקים עליו. האבא זה לא אוויר והאימא לא אוויר. אפילו אם היה אבא ואימא בגדר של עבד ושפחה, אפילו עבד ושפחה נותנים איזה דין וישבון, אומרים לו תודה ומשתפים אותו ומספרים לו ואומרים לו עצמה אל תדאג אני חוזר היום מאוחר. השם בחשבה כבודו לכבודם של אבא ואימא וישבה את יראתו שצריכים להירא ממנו ליראת איש עם אבא ואם תראו אין כפוי טוב יותר גדול מה שחוסר כיבוד הבאים. אין צעירים חושבים, לא, אני מבין את העולם, אלה הזקנים האלה, מה הם מבינים בחיים? שטויות, מה יש להבין בעולם הזה? מה יש להבין בעולם הזה? צריכים רק שהשם יעזור לבן אדם שיצליח, צריכים להקשיב, לדעת לכבד. אפילו אם אתה רוצה משהו, בסדר, קודם כל מקשיבים ומשתפים ומתפללים. באים לרב, שואלים אותו מה עושים, בסדר, אבל לא התחצף. אז כבר צריך להתבונן בנקודה הזאת, לעשות תשובה. כל הבנות היקרות, כל הבנים היקרים. להיות, לא להיות כפוי טובה.